שלנו. כן, היא שחקנית מרכזית. שעמום, הכל שעמום אחד גדול. שעמום, לא משעמם. דבר מרגש, לא קורה כאן. משעמם? משעמם? למה משעמם? תראי איזה תמונים נהדרים הולכים על העצים, וגם התאים האלה עוד פרי. בשנה הבאה יהיו בטח גם תאנים. תאנים, בטח, כן. מה זה תאנים לעומת הנצח? עם כל הכבוד, תאנים, לימונים, יש אצל רינה בצרכניה. וחוץ מזה, אין חדש תחת השמש. השמש, מה זה השמש לעומת הנצח? מה זה אין חדש תחת השמש? ומה רצית שיהיה פה? מה רציתי? הנה, תראי את דברבו. הם הרימו את כוכב נולד המקומי שלהם. כוכב נולד? מה זה כוכב נולד לעומת הנצח? ובצופית גם יש אקשן, הם עובדים על הישרדות. כמעט הלכו שם מכות שבוע שעבר. מכות בצופית? באמת אין חדש תחת השמש. מכות בצופית. מכות? מה זה מכות לעומת הנצח? תשמע, מה יש לך אתה עם הנצח? הנה גל בא. גל. יש לך מחלקה זמן שלי. חייב לרוץ בני, זה קצר, כי אני מאוד ממהר. שב. תגידי, משעמם פה. משעמם? פה משעמם? היא אומרת שמשעמם פה. אתה מכיר את הדס? ככה אתה יודע, שלום. מה הם עוברים איזה אירוע. האמת היא, בדיוק חשבתי, אולי נארגן איזה אירוע לראש השנה. מצוין! רעיון גדול! בואו נקים אירוע כזה לראש השנה. למה? אמרו על זה משהו, אתה חושב שיצא פה פעם משהו במושב? יעשו פה משהו? גם אני חושבת. אין לזה סיכוי. אין סיכוי! עוד בילדותי אני שמעתי שהחברים במושב תמיד היו חוזרים זה לזה. ואם למשל נתקעת בבוץ. שמעתי כמעט איך שקעתם בבוץ. ויצאתם, קראו לזה ערבות הדדית. האמת, אתם לא יודעים, אולי בזמן הזה שאנחנו פה יושבים ומדברים, מישהו עובד על זה ומארגנים משהו. יכול להיות. עובדים על זה. עובדים עליי. אני חושבת שלא רואים כלום בעיתונים ובלוח המודעות. אלף עובדים על זה. בסדר, לא כתוב על הלוח מודעות. אולי מישהו עובד על זה. עובדים עליי. בדיוק. לא עובדים על זה ולא על שום דבר. שום דבר לא קורה פה. משעמם. מה נשמע מה חדש? מה זה חדש? מה אתם עצבנים כל כך? לא עצבני, בסך הכל מנסים לארגן פה את ערב ראש השנה. זה נהדר, אני אבוא, ויש לך תאריך. אין תאריך ועוד אין שום אירוע. באמת, מתי חשבתם לעשות את זה? אני חושבת בערב החג עצמו. אין סיכוי, אני מצטערת, ערב חג, או מוזמנים או מזמינים. לא באים לאירוע במושב. אולי ביום חמישי? יום חמישי כולם יוצאים לבד. וחוץ מזה ביום חמישי אני לא יכול. יש לי חוק, אני מכאן. באיזה שעה נראה לך? לדעתי